אנו נמצאים בתוך ימי החנוכה. תמיד יש להתבונן, להוסיף עוד דברים, כדרכו של עולם וכדרכה של תורה, להוסיף. בפרשת וזאת הברכה, וללוי אמר תומך ואוהך לאיש חסידיך, אשר ניסיתו במסע תרווהו על מי מרווה, הברכה לשבט לוי. ובתוך הברכה, ברך אדוני חילו ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים קמיו ומשנאיו מין יקומון. הקמים כנגד שבט לוי. טוב, ודאי שהם מעוררים על הכהונה, יש תמיד, ומקנאים בהם וכולי. רש"י מפרש פה מה זה הקמים האלה כנגד שבט לוי. דבר אחר, ראה שעתידין חשמונאי ובניו להילחם עם עובדי כוכבים, והתפלל עליהם, לפי שהיו מועטים, י"ב בני חשמונאי ואלעזר כנגד כמה רבות. טוב, מה הם בני חשמונאי וכולי? המקובל הוא שיש חמישה בני חשמונאי, מתתיהו חמישה, כמו שיש במגילת אנטיוכוס הקדמונה. אבל איך שלא יהיה, יש פה ברכה של משה רבנו, כן, כאשר הוא בבתו זין הדר שמשה רבנו עולה למרום, מברך את שבט לוי, ורואה ברוח קודשו את אותה מלחמה גדולה שעליה אנחנו חוגגים שנה אחר שנה, מאז ועד עתה, על תשועת החשמונאים שהושיעו אותנו. משהו שזהו חלק מהתכנון האלוקי המיוחד, צורך מיוחד שהתגלה זמן שהחשמונאים הם הנלחמים, שבט לוי, ואם כי ידועים דברי הרמב"ן, שמה שהרה בסוף לבני חשמונאי, זה היה בגלל מה שכתוב לאסור שבט מיהודה ומחוקק בין רגליו, שהיו צריכים בני חשמונאי אחרי שהם נטלו את המלכות, מתישהו להחזיר אותה לשבט יהודה, אבל כל פנים זה ודאי שתקופה מסוימת היו צריכים דווקא בני חשמונאי אלה של למלוך. המלכות היא מידה מיוחדת שייכת לשבט יהודה. דווקא שבט יהודה, בלשון חז"ל אומרים, הקדמונים, מלכות לית לה מגרמה כלום. זו מידה מיוחדת לדעת להיות מלך, לדעת להיות הלב של כולם, ולתת לכל אחד את מקומו ותפקידו, כישרון מיוחד. כשמישהו מולך, אז כל ההנהגה של המדינה הולכת על פי אותו המלך. הוא תובע את חותמו בכל משרד ומשרד, וכל שר ושר מקבל את חותמו המיוחד של המלך. הוא הקובע את הכל. המערכת לא משתנית, אותם משרדים, אותם חוקים, אבל החותם, מה מאיר, משתנה על ידי המלך. בתקופה הזו של חנוכה, אז המולכים, תקופה שמלכות אלוקית שלך, שיהיו מלכים מבני חשמונאי. מלכים של שבט לוי. כל כך למה? שבט לוי הוא המייצג את עבודת השם. כן? כמו שכתוב לפני זה, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ישימו כתורה באפיך ויחללו מזבחיך. התורה ועבודת השם. באמת בית שני, זה היסוד שהיו צריכים הכהנים לתקן ולגלות. החנוכה בא אחר התנ״ך. שמענו מראש הישיבה, אסתר סוף כל הניסים, הניסים שניתנו להיכתב. זה משהו מיוחד. כן, משהו מיוחד, דבר שמופיע אחר תקופת התנ״ך. אבל מאורע כל כך כביר של הפלת אחת מארבע מלכויות בתשועת ישראל, חייב להיות רמוז בתנ״ך, וכתוב וחלול. אז הנביאים של בית שני, חגי, זכריה ומלאכי, באמת רואים בדבריהם התייחסות לחנוכה. בספר מלאכי, זו הפטרה שאנחנו קוראים, מסע דבר השם מיד מלאכי, אהבתי אתכם וכולי, ואז ישנה תוכחה לכהנים. לכם הכהנים בזה ישמי, ואמרתם במה בזינו את שמך, מגישים לחם מגואל, במה גאלוך, באמורכם שולחן השם נבזהו, וכי תגישו ניבר לסבוח אין רב, הקריבנו לפחתך, תקריבו קורבנות כאלה לפחה שלך, הוא ירצה איזה קורבן כזה, היו מקריבים קורבנות, אבל לא מכבדים את השם, מקריבים קורבנות בזויים. ואז יש תוכחה לכהנים, אתה המצווה הזאת עליכם הכהנים, שאתם צריכים לשים הלב, אם לא תשמי ולא תשימו הלב, לתת כבוד לשמי ושלחתי את המהרה. אם כן, אם זו נבואה של ראשית בית שני, אז כמובן שזה בעצם השורש שצריך להתקן בבית שני. התיקון של עבודת השם, ומי הכהנים, כמו שרואים מלאכי אומר, הכהנים, אתם אחראים להראות את התיקון הזה. ולכן דווקא הכהנים היו אלה שמסרו נפשם על עבודת השם. ולא סתם על עבודת השם, אלא כמו שמבוא פה במלאכי, שביזו את עבודת השם, אז הם היו צריכים לעשות מהדרין מן המהדרין. הם הביאו את האור שיהיה בדיוק ההפוך. שעבודת השם אנחנו לא מחפשים רק לצאת ידי חובה, אלא מחפשים להדר ולהיות מהדרין מן המהדרין, לחבב את המצוות.
זה הזמן, לכן הוא צריך להיות תקופה מסוימת בעולם, שהכהנים יתפסו את המלכות. כלומר, שיהיה הנהגת כלל ישראל על פי היסוד של עבודת השם. וזה היסוד שנשאר לנו בעצם מבית שני, מצווה גדולה ויסודה. קצת מלפני בית שני, אחרי מלכות מדי ופרס, יש לנו את המגילה. ומלכות יוון, שהיא השלישית מארבע מלכויות, אז ההערה הזו שקיבלו בימי החנוכה לעבוד את השם, והנרות לחפש להיות מהדרין, ומהדרין מן המהדרין, וכך נזכה שעבודת השם, עבודת השם נלך תהילה תמיד, עד שנראה את הכהנים עובדים בבית המקדש.